סיפור על ילדה חמודה שנקלעה לצרה. רוצים לעזור לי לספר את הסיפור צבעים? אז הכירו את הילדה גלי. יום אחד גלי קנתה גלידה, אבל משהו היה חסר בה. לאן נעלמו כדורי הגלידה? גלי יצאה לחפש. בדרך פגשה ילד משחק בכדור. האם ראית במקרה כדורי גלידה בסביבה? לא ראיתי, אבל אשמח להשאיל לך כמה כדורי רגל במקומם. הכדורים יפים וקופצניים, אבל לא כל כך טעימים. גלי המשיכה לחפש. היא הגיעה לגינת הירק ושאלה את הגנן, האם ראית פה כדורי גלידה מתגלגלים? כדורי גלידה? לא ראיתי, השיב הגנן, אבל יש לי כדורים אחרים. כדורי הכרוב, טעימים, אבל אינם מתוקים, אמרה גלי. לאן התגלגלו כדורי הגלידה של גלי? פגשה גלי את סבתא פנינה. סבתא, האם ראית את כדורי הגלידה שלי? את כדורי הגלידה לא ראיתי, אבל יש לי רעיון. אולי תרצי לקבל כדורי צמר במקומם? הם צמריריים ויפים, אבל כלל אינם טעימים. לפתע הבחינה גלי באוהל קרקס מרחוק. היא נכנסה אל הקרקס וראתה שם ליצן שניסה להקפיץ כדורי גלידה. הנה כדורי הגלידה שלי, קראה גלי. מצאתי אותם. אבל קצת קשה לעשות איתם תעלולים, הם פשוט נמסים, אמר הליצן. החזיר הליצן לגלי את הכדורים, וסוף סוף גלי אכלה את הגלידה שלה. טעים. נהנתם מהסיפור צבעים?